אז מה קורה חברים? כאן זרוקס וברוכים הבאים לסרטון חדש שבו אני וחבר שלי עושים אחד על אחד. צפייה מהנה. אוי, סליחה, מצטער. שנייה. בטעות. כן. וואלה, אתה טוב באחד על אחד. אמור. מה אני עושה? נפלת? נפלתי. כן. שמע, אני לא מקומם בעליל. גם אני לא. כן, רואים, אל תדאג. אולי שיט, מה זה היה לי? אולי שיט, דפקתי לך לייזר של נראה לי חיים. הייתי 3-6 ואני לא צוחק. אבל איזה לייזר זה היה. מה אתה עושה? אני גם נבלתי לרגע שאני שם. וואט דה פאק. בוא נוריד ירן. מה נעשה, פאמפים? כן. הרבה יותר מעניין. what the fuck? אתה תקוע לי. אוקיי. לך. רגע, אני יכול לראות. המשחק שלי קרס. כן, שמתי לב. לך. בוא למקום. נו מה? מה? נכון, שכחתי שאנחנו בלי היה. היי, גם שלי קורס. פאק, שכחתי להפעיל את המאוורר. איזה הבאם אני. אתה זוכר את ה-FPS דרופס? הלו? איתך? נו? זוכר אותם? כן, נו. אז שכחתי להפעיל את מה ש... הלו? הלו. שומע. שכחתי להפעיל את מה שמתקן אותם. ייתכן מצבת כל כך הרבה. אוקיי. לא, פשוט שמתי מיני. כן, שמתי לב. מה זה? די, אני שונא את השיטה שקוראת לך אפילו טעות. סורי. מה אתה עושה פה? איך? נו! טייק. מה? אבל למה אתה בא עליי? שמי יש? מה? מה זה? מה אתה עושה? נפלתי גם. זה לא חוקי בכוונה. לא, בטעות. מה? איזה שקרן, תנדור שזה הפעול. אמיתי, נודר נדר. תשמע. לא מאמין. כושל, אתה כושל. עומר. די, בואי לעשות את השיטה שלי. לא! פאק, אתה כמעט היית בבוקס שלי. עכשיו אתה בבוקס שלי.
איזה הפעם. אומייגאד. בוא. מה? לא מתחילים? דקה. חדש, לא? כן. איך הגעת כבר לפה? מה אתה עושה פה? די, נו, אתה נופל בכוונה. לא, אני לא. מה אתה עושה פה? מה יש לך עם זה? אבל לא היית, כמה אתה בורח? אנחנו רק עם פעם. או. מה? נו! לא מאמין. נפלתי. שמתי לב. רגע, אני. ליאונרדו דה וינצ'י. זה מאחוריי. הלכת פון. אין. נו, מה יש לי? לא. זה לא טעון. לא! יאס! איזה כמה יש מנגליסט היית? אני. 3 או 4. לא מאמין לך. בצ'ולה. אין לי כוח לזה. די, אתה מתעלל. לא! די, אני חייב לעלות את זה לסרטון. פאק! היי. לי לה לא, נפלתי, אני הייתי בטוח ששמתי שם קיר. שמע, היית 11 אפס, אני רק בשבילך, אני מקווה תצליח לחזור איכשהו. אם זה הגיוני. בוא תתעלל בי. אין לך את זה. כן, אחי. מתחת לקונוס? לא! יש. לא! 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 וואי, זה היה מצחיק. לא הצלחתי לעשות אדיט. מה היה פה עכשיו? מה אומר? מה? איך? יש... אח! די, נו, אני גם רוצה את זה לעשות. וצ'ולה גננת ואת הדודה מרים אני אוהבת גלית בעיקרים צמות וצ'ולה גננת
יאללה, בוא כבר. אתה יודע שזה מהעונה שלהם? שעכשיו? כן, נו, בוא כבר. רגע. חכה, אל תבוא כבר. אל תבוא כבר, מי אמר לך לבוא כבר? הנה. וואו, איזה דריפטיונר אני. יצא לי, יאללה, בוא. ולא! תן לי גם אחד שיהיה יותר. לא, פשוט. כן, זה היה נעים עכשיו, כן. מי בבטח? די! אני שם מנסה לקפוץ את זה. אחי! למה אני לא עולה? Say hello to your little friend. לא. די, השיטה הזאת כזאת טובה. אבל מי שיודע לעשות את הניקוק. אנא פיני צ'יי. לא, אני לא יודע. אני בוכה. מעניין אותי מה כמות האדיטים שאתה עושה בשנייה. אתה רוצה שנבדוק? לא. יש סיכוי שעכשיו נפלת? כן, ברור. אוקיי, לא נפלת. נפלתי לשמיים. וואי, זה היה מביך עכשיו. אם אני אעלה את זה, זה היה מביך. שלי? שלך. שתינו. כן. פשוט שתינו עם פעם, ו... שתינו החטאנו את one in a lifetime. אין, אני הכי טוב בו! זה אפשר, זה ריקוד שאפשר ריקוד ביחד? בטח. כבר הלך למקום. כן, בטח. לא יודע, לי זה בכלל נשמע כמו צ'פום. או מפרום. רגע. מישהו התקשר. אני! למטה! טוב חברים, פה נגמר הסרטון, אני מקווה שנהנתם, פרגנו בלייק וסאב, ויאללה ביי, נתראה בסרטון.